בעל עסק יקר, בזק עסקים מזמינה אותך להתקדם ל-IP Centrix, מרכזיית ה-IP החדשה של עולם העסקים. IP Centrix היא מרכזייה וירטואלית חכמה ומתקדמת, המהווה תחליף מלא למרכזייה בעסק שלך. אתה זוכה לשליטה מלאה, נוחות ויעילות עסקית שלא הכרת. אנחנו משרד עורכי דין ברעננה, יושבים פה 6 עורכי דין תחת קורת גג אחת. מה שהיה חשוב לנו זה לקבל פתרון כולל לשירותי התקשורת במשרד. ו-IP Centrix נתן לנו את הפתרון המושלם. ספא ארמון החמם בנוי כבר 5-6 שנים. שדרגנו פה בכל מיני תחומים, גם עברנו להיות ממוחשבים. רצינו כבר להיפטר מהיהלום הישנה שנתנה לנו פחות מענה. מערכת IP Centrix מנוהלת על ידי ממשק אינטרנטי ידידותי למשתמש ומאפשרת ניהול גמיש ודינמי של מערך הטלפוניה בעסק. סרגל הכלים שנמצא באוטלוק או בדפדפן באינטרנט מאפשר לך לנהל את השלוחה האישית בלחיצת כפתור ללא צורך במכשיר טלפון חכם. אני יכולה להגדיר טרם הפגישה אם אני רוצה לקבל שיחות, לא רוצה להפנות אותם לשלוחה אחרת. אני רואה מי חייג, קופצת לי הודעה על המסך למטה, אני עונה לשיחה. הלו. יכולה לנהל שיחה בלי להרים את השופרת, יכולה לנתק אותה גם בלי להרים את השופרת. כל עובד במשרד יכול להגדיר את העברת שיחות באין מענה או תפוס, יומן שיחות, נא לא להפריע, העברת הודעות קוליות לדואר האלקטרוני האישי, ועוד מגוון רחב של אפשרויות שאותן תוכל להתאים לכל שלוחה או שלוחה בעסק שלך. פשוט באה, נכנסת לספר טלפונים, לוחצת, זה מחייג כבר לבד. לא צריכה לבזבז את הזמן ולהחליט איך אני רוצה להתנהל. אם אני אכנס לפגישה, אז רגע, לא הספקתי להפנות את השיחות, או לא הספקתי להגיד למזכירה, רגע, תמשכי את השיחות. שירות IP Centrix מנוהל על ידי בזק, שמספקת גם את שירותי הטלפון וגם את שירותי המרכזייה. והכל תחת קורת גג אחת עם שירות ותמיכה טכנית 24 שעות, 7 ימים בשבוע. זה עושה לי שקט בראש לדעת שהספא מסודר, שאם יקרה משהו, בכמה דקות פותרים לי את הבעיה. ישבנו עם איש המחירות, באנו ממש, תקשיב, אנחנו כרגע מספיק לנו ש3 קווים יוצאים, מקווים שמהר מאוד זה לא יספיק לנו, ואז מה קורה? אנחנו לא רוצים לבוא ולהחליף מערכת. בזק ממשיכה לעדכן, ואנחנו היום כבר עם 4 שלוחות, וכל זה בינתיים ללא תוספת תשלום. בשירות IP Centrix של בזק, התשלום כולל גם את החזקת הקווים, כך שבתשלום אחד העסק שלך מקבל גם את קווי הטלפון וגם את שירותי המרכזייה. אז בסך הכל גם חסכנו כסף, גם קיבלנו פתרון אפילו טוב יותר ממה שציפינו. לא האמנתי שמרכזייה תעשה כזה שינוי לטובה בעסק. להצטרף עוד היום לאלפי עסקים הנהנים משירות IP Centrix של בזק. זה פשוט נוח.